I don't get it. You can, you can do. Whoa, I'm just going to go. אני אתה אמית פה, פה שאתה. אז בתוך המציאות הזאת, אנחנו עכשיו, אנחנו ראינו את הפעולות של צד לכם, ואמרנו, העניין הזה הוא עניין רציני, כי בתוך העם היהודי, היושב בציון, יש כאן צעצים ערכים שהם יותר חיקוי של כל הנזק והפגיעות והתקפות שאתם רואים כאן. הרי אנחנו כן לא רק מאמינים למספרים כמות, גם נגיד כאן. לא, כי אנחנו לא, כי אני מתעניין, אני מסבים להצביר לי עד שום בלב. אני יודע כמה נגידים לתקוע דבר כזה. אני באמת.